וכן חומר הקודש קודשים, צדיק יסוף העולם, מלאך השם, צבאות. היה איש חי רב פעלים, חידושי תורה, עבודת השם, מטורפת, מסירות נפש על כל יהודי, קדוש שוויון. קבור פה בבאר שבע, שווה מאוד מאוד ללכת. מאוד מאוד. אני בעצמי הייתי נס גדול ועצום, שלפני כמה שנים, רבי נכנסה להיריון. והרבנית הייתה, אנחנו היינו אחרי ארבע בנות, אמרתי עכשיו עוד בת חמישית, השם יעזור לנו, בול בנת. רציתי בן, אבל אתם יודעים, בסדר, התפעלתי לקדוש ברוך הוא, שהשם יעזור בירחם, אני צריך במשה אהרון פינטו, התפעלתי שם. עברו החודשים, ברוך השם, הרבה תגיע באיזה חודש מתקדם, חמישי, שישי. והיה איזו בדיקה שהרבה הייתה צריכה, חייבת לעשות, לא יודע איזו בדיקה הזאת. הלכה, עשתה אותה, הייתי לומד באשדוד. עשתה את הבדיקה, אני מקבל טלפון בצורה, משמע אותה, הרבה הייתה בוכה, בוכה. הרבה הייתה לא בוכה סתם אף פעם, בכלל לא בוכה, כן, אבל אם בוכה זה... מה, מימוי, מה נגיד שיש משהו בפסל לבית חולים, גנו לבית חולים, הרופא אמרו, נשמע, היא חייבת לעשות גרידה, העובר במצב כך וכך, מסכן את האישה, חוץ מזה, מלבד הסכנה שיש באישה, תראה את העובר, יש פה בעיה בכליה, יש חור בלב, יש בעיה כזאת, יש סימנים לתסמונת, שזה תסמונת דאון, שזה ארטיסט בכלל, הקיצר, חוות דעת שאתה רוצה להתאבק על דעת. זה החוות דעת. שאלו את זה, הלכו לפרופסור, זה הקיצר, כולם היו נתונים באותו חוות דעת. אני חזרתי חזרה לישיבה יום למחרת, שבור לגמרי. שבאתי דברים לרב קרבני, רב קרבני אמר לי, תשמע מה אני אגיד לך. תקראו תהילים והשם ירחם, תקראו תהילים יום יומיים והקדוש ברוך הוא יעזור. חזרתי הבית בצהריים, אני זוכר אותו יום, עכשיו קראנו תהילים אני בבית. הייתי גר במגידו 18, בנאות. קראנו תהילים, בלילה הלכנו לישון. באמצע הלילה הרבנית מהירה אותי. 4-5 בבוקר. קום, קום, קום. קראתי מה, נתתי לישון. לא, קום, קום, חלמתי חלום. מה החלום? חלמתי חלום על הרב הזה. על הרב הזה, זה הרב הזה שאתה אוהב, הרב הזה, תראה עשר. חלמתי חלום, הרב הזה אמר לי שיעזור לי, הוא אמר לי שיעזור לי ברב דרך עזרה, ואומרת לי הרב שיש לנו בתמונה בבית, בבית במגידו. תמונה ארוכה, בצד בדלת, לבית עזרה בחיים חורי, אומרת לי כן. אני חלמתי הלילה שאני נמצאת בתוך בית עם הרבה אנשים ויש חדר עם קבלת קהל. ואני נמצאת במקום של אנשים ובא לי הגבאי של רבי חיים חורי, אמר לי, אני אגיד לך איך הוא נראה הגבאי, הוא נמוך, יש לו פנים עגולות, יש לו ברד כחול, תראה לי אותו בין, קבוצה ישראל משובצת, ככה אמר לי שזה משאיר את המחלום. אבל הרב קורא לך. והיא מספרת לי שבחלום היא נכנסת לרבי חיים חורי, רבי חיים חורי יושב, והיא באה לדבר והוא אומר לה בפוניזייץ, היא לא תפקיד, אני יודע מה יש לך בבטן, אני אעזור לך. אבל אני צריך פדיון צדקה. ואז הרבי מביא לו כסף בחלום. ורבי חיים חורי סופר את המעות. הוא אומר, זה לא מספיק. ואז הוא לוקח את התיק שלה, ככה היא מספרת והופך אותו, נופלים עוד איזה שתי מטבעות. הוא סופר, הוא מסתכל על הפנים כאילו פנים עצובות. והיא בוכה. היא אומרת לו, מה אני אעשה, מה אני זהו, הילד ככה, הילד ככה. הוא אמר, תראי מה תעשי, הבינתי. תביאי לי טיט. ככה אמר. תביאי לי טיט, ובעזרת השם, תהיה רפואה שאתה מנהל. זה מה שהיא חלמה. אומרת לי, מה זה טיט? קיצורם של דברים, גם נתבעתי בנץ, חזרתי תחת טלפון לרב קרבני. הרב קרבני הזדעזע מהחלום. אמר לי, תשמע, אתה מגיד לצדיק הזה, מה אתה אומר לך שאני מכיר? מה זה מכיר? אני באתי עולה בזכותו, אמר לי, תקשיב, הוא יעזור לך. רבי חיים חורי. אמרתי לו, מה הפשר החלום? אמר לי, תשמע, היום, בלילה, תיסע לרבי חיים חורי. שב, נו, מה? היום בלילה תיסע לרבי חיים חורי. שב, שב, פשימה, מה זה? שב, ואמר, מה זה משנה? תלך אליו לציון, תשים שם צדקה, ותבדוק
בציון של רבי חיים חורי, אם יש לבנה בקבר של רבי חיים חורי שנפלה. טיט. תשמע, אני אומר לך, חי אמיתי, לא מספרים, אני. אני נוסע כל שנה רבי חיים חורי בהילולה, כמו היום בלילה, ואני נוסע על ימה שלי. זה הכל, זה מה שאני רואה את הרבה פעם שלנו. אמרתי, עכשיו נוסעים, עכשיו נוסעים בצהריים, בזה, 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 לא יצא, אני הלילה. אחי אומר לי, אני אסע איתך. נסענו אני, אחי ואימא שלי. איזה שעה הגענו לבאר שבע, יום רגיל, 12:30 בלילה. כל הבית עלמין חושך. רבי חיים חורי קבור באמצע הבית עלמין, אבל אין לו עלמין. לא משנה, הגענו. יש כיפה כזו גדולה שבנו לו, בלילה, אתה יודע. קיבלנו רק שהדלת תהיה פתוחה. הדלת הייתה פתוחה, היה אפשר לפתוח, פתחנו. והיה חושך מצרים, אז אחי הדליק את הטלפון. נכנסנו בפנים, ככה עם הטלפון, אמרנו, נקרא ככה, ואז... אחי אומר, יש פה איזה מתק, בוא נרים אותו, אחי תקרים אותו, נדלק כל העובד ובצלם. היה מישהו ישן, צמוד לרבי חיים חורי לקבר, על ספסל. תשמע, אז הוא התעורר מה... שדלק אותו, עם סל כזה, תהילי, אתה יודע, של פעם. אז הוא התיישב כזה, הסתדר. אני קורא תהילים, ואשתי נופקת לי בעליו. אשתי אומרת לי, זהו. אתה יודע מה? היא אומרת לי, זה השמש. אני מסתכל, תשמע, החוצה צפנה נהל משובצת. פרט, ואני מהגורד ושתי תחייה לפקור. היא אומרת לי, הנה, רבי חיים. אני כבר הבנתי שהחלום זה חלום, זה לא פה... חלום אמת! אחי מסתכל בציון של הרבי חיים חורי בחוץ עם הטלפון, אומר לי, רבי חיים, בוא תראה משהו. אני יוצא החוצה, אני רואה בכיפה של הרבי חיים חורי, זה הכל לבנים ירושלים עוד כאלו של שיש, אתה יודע, טק טק טק, בדיוק בסיבוב, לבנה כזאת, אין, בטון. אחי מצלם, תשמע, אני חושב שאני נמצא בתוך תסריט, בסרט, כל הציון שלו חדש. ראיתי את זה למחרת לאב קרבני, אב קרבני אומר לי, זה עתיד. הוא רוצה שתשלים לו את זה. תשלים לו את זה, הוא ישלים משתך מה שצריך. יום למחר יסוע עוד הפעם לבר של רבי חיים חורי. אחרי אומר לי, ידעתי לך, אני אלך ללכת עם התורה. אחרי לקחת אותו נסע. הוא מגיע לרבי חיים חורי, מסתכל על הלבנה, כל יום עכשיו. הוא נוסע לאזור התעשייה בבר שבע, הוא לא מכיר. תראה, זה גלגל. מחפש, שואל באיזה בנה, אמרו, אתה רוצה שיש, חרוץ של שיש, מפעל שיש, שם יש שם מפעל שיש. מגיע איזה מפעל שיש, מגיע, רואה איזה בנה פה עם איזה עיפרון, אנשים קונים לו כל מיני דברים. מפעל כזה. אחי מגיע אליו ואומר, נשמע, אני צריך בגודל כזה וכזה, ברוחב כזה וכזה, לבנה, בצבע כזה, שיש כזה, מרמרה כזה, לבן, אפור, כזה. הוא אומר לו, רק רגע, זה לבנה כזאת, מצייר לו ככה, וזה, אמר לו, כן. מסתכל, אחי, אומר לו, אתה רוצה לקחת את זה לציון של רבי חיים חורי? תשמע, אחי, כמעט התעלם. הוא אומר לו, מי אמר לך דבר כזה? הוא אומר לו, אתה רוצה את זה לשם למעלה, חסר לבנה, נכון? אמר לו, כן. אמר לו, בוא תעלה בטנדר. אני הולך איתך. אחי, מסריט לי את זה בווידאו. אתם מגיעים לשם, בן אדם מוציא סולה. עולה, טיט, לא יודע מה, תוקע לו את הלבנה למעלה, כל מוסרד. אמרתי, אחי, תן לו כסף, אני רואה את אחי חורם איתו בטלפון. לא רוצה את הכסף, אני רוצה את המצווה. הוא אומר לו, לא, אבל אחי חיים שאתה במצווה הזאת. הוא אומר, מה פתאום? אני שמתי, אני רוצה את המצווה, תחילו להריד. תדחוף לו כסף בכוח, תן לו לפחות 200 שקל. תן לו 200 שקל. נגמר כל המהלך של החלום, חזרנו חזרה הביתה. הרב אומר לי, זהו. עכשיו נגמר. אתה חולה שישי. הפחדות מפה ללאפ לא נעשו, אתה מבין? מציאות, מה הפחדות? בדיקות. ארבעים אחרי שבוע אלה עוד הפעם, כאבים, ירידת מים, בלגן. רב אומר לי, תשמע, הלכתי עם רבי חיים חורי, תלכו איתו עד הסוף. אין קופת חולים, אין תחולים כלום. יומיים אחרי מקבלים טלפון. מה הרופא של הרבנית? גברת קרה וקרה, תגיעי מיד לבית חולים, בדיקות שלך יצאו שליליות, אה, זה על הפנים, זה, את צריכה לבוא לפה עכשיו לעשות כידע, את בסיכון, את זה. תשמע, זה ניסיון, אחי. תראה, מה, תמיד הטלפון. תקנו. מתקשר, תצג אותו בפנים. שלושה כאלו טובים,
משתחרר. יומיים אחרי זה פעם טלפון. נתחיל. כל השלושה חודשים אנחנו רק בצפיות. הגיע המלדה. מגיעים בית חולים עניינים, ברזיליים, שם הצילם. בצורה מדברים. היא זה, זה, הרופא בודק, זה, בא איזה רופא, לא יודע, לבדוק, זה, אתה צריך לבוא. בחורה כמובן לטפל ברבנים, בעניין של ידע, וזה, בא הרופא, קרא לי, אתה אומר לי, אתה מר אלוש? אמרתי לו, כן, אני אמרתי, אני אף חיים אלוש, לא מר. מר זה גימטריה ספק, גימטריה ערנק, אני לא מאמר לי, אני חיים. אומר לי, אתה עם האישה עם הסיכון הזה, אתה שאתה, זה תחיל לצאת עליי. מזלע אותי. לא עניתי, חסד השם עליי. אמר לי דברים לא יפים, לא משנה, לא עניתי. אמרתי, עוד מעט השם תילד, ואחרי זה נהיה חכמים גדולים. בסדר? באמת, עברו כמה שעות ידעה. איך שידעתו כל הרופאים האלה. לבדוק. שמאלת, זה, חור בלב, חור בבתים, חור בזה, בצקת, בראש של אבא שלהם. כל הבדיקות אחרי יומיים, אני מגיע, הכל בלי עין האבי, בלי, בלי, בלי. אמרתי לו, מה אתה אומר, פרופסור קלמר? מה יש לך לומר, פרופסור קלמר? הוא אומר לי, מה אני יכול לומר? אתה סיכנת אותה, אבל אתה סיכנת אותה. אמרתי לו, אחי, רק רגע, מה אתה יכול לומר, פרופסור קלמר, נסתכל תוך קלמר, מה אתה יכול לומר? מה אני יכול לומר? אין לי מה לומר. אמרתי לו, תאמר! ומה רוצה שאני אומר? תאמר שהשם האלוקים בשמיים הוא מעל ועל הארץ מתחת אין לו.